ראשון הדוברים של הפאנל הראשון הוא הפרופסור זקי שלום. פרופסור שלום הוא חוקר בכיר במכון בן גוריון לחקר ישראל ובאוניברסיטת בן גוריון בנגב. הוא פרסם שורה ארוכה של מחקרים וספרים העוסקים בסכסוך הישראלי ערבי בסוגיית הגרעין ובתפקיד המעצמות במזרח התיכון. נושא הרצאתו הערב: משבר קובה מנקודת המבט האמריקאית פרופסור שלום, בבקשה. ערב טוב, זה כבוד גדול בשבילי לבוא לפה. אני התחלתי את ראשית דרכי האקדמית באוניברסיטה הפתוחה, כשעוד הייתה תל אביב. אני אז הייתי מנחה בקבוצות בתל אביב, ואני באמת, זה מעורר הרבה מאוד קנאה, אני חושב, בהרבה אוניברסיטאות, לראות, א', שאתם יזמתם את המפעל הזה, אף אוניברסיטה אחת לא חשבה. לעשות את זה, ודבר נוסף, הקהל הגדול הזה שבא לנושא שהוא לא ממש ישראלי, לא פלסטיני, לא, זה פשוט מעורר, מעורר התפעלות, ואני מברך אתכם ואת האוניברסיטה שתעלה ותצליח במפעלים שלה. אני אדבר על הצד האמריקאי, אבל אני אשזור בזה גם את הצד הישראלי. ואת ה, מה שזה אומר לגבי הימינו אלה, כי ההיסטוריה אפשר פשוט ללחוץ על האינטרנט ואתה רואה את כל, מה, כל הסיפור, ולכן אני רוצה לתת קצת נקודות מבט שהן יותר אקטואליות ואולי מעניינות אותנו כישראלים. אני קודם כל רוצה לומר שממש לפני שבוע, אני מסתכל ככה בטלוויזיה, ואני רואה שיש שם סרט שנקרא 13 ימים באוקטובר. בהתחלה לא זיהיתי שזה שייך ל... בייחוד שאמרו קווין קוסטנר הוא השחקן הראשי ופתאום אני מסתכל, אני רואה שקווין קוסטנר משחק והנושא הוא משבר הטילים בקובה, תיעוד ממש מדהים ש... של הנושא הזה ואני יושב, מסתכל, בס... ב... זה סרט עלילתי ואתה, שוב, אתה מתמלא קנאה ואתה שומע, למה, הם... למה אצל האמריקאים יש את ה... את הדרייב הזה לתעד את ההיסטוריה שלהם בצורה כל כך חיה, כל כך, כל כך מרתקת ואצלנו שאנחנו משופעים במאות אירועים, בעשרות דברים היסטוריים, אתה לא רואה שום דבר שהוא, שהוא אפילו מתקרב לדבר הזה. אני חושב שיש חשיבות עצומה חוץ מאשר לימוד ההיסטוריה בצורה נאמר כבדה, ש שתהיה גם היסטוריה להמונים, שאנשים יוכלו לראות סרט ויוכלו תוך כדי זה גם לדעת, להכיר את ההיסטוריה. תראו, דובר, דובר פה על הנשיא קנדי. הנשיא קנדי היה בבית הלבן תקופה קצרה מאוד. בסביבות שלוש שנים נדמה לי הוא היה. 60 ו-60, עד בעצם הכהונה שם מתחילה בינואר והוא נרצח בנובמבר שישים ושלוש. כך שהרבה זמן הוא לא שלט. ואז כשאתה מסתכל גם אתה לא רואה שיש לו ממש הישגים של ממש. אתה לא רואה דברים בשטח, חוץ מאשר הסיפור הזה של משבר הטילים, שתכף ניגע בו, אתה לא רואה דברים, הישגים. יש לו את הכישלון הגדול של מפרץ החזירים, וכישלון ו... גם בנושא שגם ניגע בו, הנושא של הניס... המעמד שלו להטיל פיקוח על הכור הגרעיני בדימונה, הוא גם בזה נכשל. כך שאתה לא רואה בדברים גדולים שהוא השיג. ואני כבר הרבה זמן מתחיל לחשוב מה עושה מנהיג או ראש מדינה לדמות שהיא הופכת להיות מין מודל לחיקוי, משהו נערץ. ואני אני חושב בקול רם, אני חושב שמה שעושה מנהיג לדבר שהוא, שאנשים מתגעגעים מאליו זה אותו חלום שהוא נותן לאנשים. המנהיג לא יכול להתעסק בב בביורוקרטיה, הוא אולי לא עוסק בדברים שהם פרקמטיים, אבל מנהיג גדול נותן חזון. ומה שעשה קנדי, הוא בעצם נתן לאמריקאים איזושהי תחושה של חזון שהם הולכים לקראת משהו גדול. שהעם האמריקאי הענק הזה של חמישים מדינות פלוס, שהוא מכל מיני, מהגרים מפה ומהגרים משם. פתאום אנשים מבינים שהם לא איזה רק אוסף של פרטים שיש להם, שכל אחד רוצה רק להיטיב את רמת החיים שלו, וזה בסדר. אלא שהאומה האמריקאית יש לה איזשהו חזון, יש לה איזושהי מטרה. אני חושב שגם מנהיג שעסקתי בו כמעט שלושים שנה במחקר שלו, דוד בן גוריון, אני, אם עושים קצת השוואה, זה ככה לא כך אולי לא הוגן בין, בין שני, שתי דמויות כאלה, אבל כשאתה שואל, אתה יכול לקחת את בן גוריון ואתה אומר, גם בראי ימינו היו לו הרבה מאוד קשתונות. הרבה מאוד קשתונות. הוא נתן, אבל הוא נתן חלום. הוא נתן, הוא נתן לציבור הזה במדינת ישראל את התחושה הזאת שלעם הזה יש איזשהו, יש איזשהו מטרה. זה לא סתם שאנחנו חיים פה, אלא שיש לנו איזשהו אופק, אנחנו רוצים להשיג איזשהו משהו גדול. ואם יהיה אחר כך אני יכול לספר לכם כמה דברים, אנקדוטות מאוד מעניינות בנושא הזה. קלדין מתחיל את התקופה שלו בזמן שהנושא של, של יחסי הכוחות בין ארצות הברית לבין ברית המועצות של אותה תקופה, מתחילים לעבור איזשהו שינוי גדול מאוד. ואתם יודעים שהיו כמה תקופות ביחסי ארצות הברית וברית המועצות של, של, של שוני. בדרך כלל אומרים שמ-45, 6, מאז שארצות הברית הטילה את פצצות האטום על... על על, על יפן, <coughs> היו מספר שלבים. והשלב הראשון היה שארה״ב היה מונופול מוחלט על נשק גרעיני. לא היה לאף מדינה נשק גרעיני. עד שברית המועצות הצליחה באמצעות זוג יהודי לקבל את סודות האטום ולפתח נשק גרעיני, אז נוצר איזשהו שוויון, אבל עדיין לא שוויון. כי גם כשלברית המועצות הייתה יכולת גרעינית, לא היו לה מספיק כלי שיגור להביא את הנשק הגרעיני לעבר ארה״ב. ארה״ב עדיין הייתה היחידה במשך שנים לא, לא, לא מעטות שרק לה הייתה היכולת לתקוף את ברית המועצות בנשק גרעיני וגם להחזיר את הטייסים בשלום חזרה לבסיס שלהם. מה שלא היה לברית המועצות. זאת הייתה תקופה של, של, של באמת ארה״ב הייתה, תמר אמרה, המעצמה מספר אחת. פשוט אי אפשר לתאר, אין מישהו אחר שיכול להתחרות בה. ובאמצע שנות החמישים מתחיל להיווצר איזשהו שינוי כש, כשברית המועצות מפתיעה את האמריקאים בשיגור הספוטניק המפורסם, ולאחר מכן השיגור של יורי גגארין, וארצות הברית נמצאת באיזשהו מצב של זעזוע. איך זה שהם הקדימו אותנו? איך זה שה, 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 שהרוסים הקדימו אותנו? ו, ונוצר בארצות הברית תופעה, מה שאנחנו קוראים מיסייל גאפ, התפיסה שארצות הברית בעצם נמצאת בפער טילים מול ברית המועצות. בעצם שברית ש... המועצות, היא, יש לה עליונות על ארצות הברית והיא מסכנת את ארצות הברית. זאת תפיסה שאחר כך הוכחה כבלתי מבוססת, אבל זה ממש חשוב לראות איך יכול להיות שאומה שלמה חייבים ועם שירותי מודיעין מדהימים. חיה תקופה של שנים די, די רבות בתחושה של נחיתות. ואנחנו חוזרים לנושא של, של, של מה שהיה בעיראק, שחשבו שיש להם נשק גרעיני, מסתבר שאלה יש לגרעיני, אז אנחנו רואים שלפעמים מדינות ושירותי ביוד מניעים תהליכים אדירים של פחד לאומי, טראומות לאומיות, ובעצם לא היה בזה שום דבר מבוסס. כשקנין מגיע והוא מודע לפחדים האלה האמריקאים, מה שאפילו תואר פה אצל איידט תמר, אנשים מגיעים לרמה כזאת של פחד, שאנשים מקימים, מיליונרים אמריקאים מקימים להם מתקני, מתקנים, מקלטים אטומיים, והם עוזרים שם מזון לשנתיים, שלוש, ומחזור, ושירותים שהם כימיים וכולי, כל מיני דברים שהם נראים היום הזויים. אבל ככה, ככה אנשים עשו, ולא אחד ולא שניים. וקלד אמרה עם אמירה שהיא מאוד מאוד חשובה. כשאמרו לו, מה אתה, מה אתה מתכוון לעשות? הוא אמר, עייבתי להיות שני. עייבתי להיות שני. אני רוצה להיות ראשון. אני רוצה להיות ראשון. ואת ההתחלה הזאת של, של, של ה, זה של נאס"א, והדחיפה למרוץ הטילים, ושיגור טילים, לאווי ירח, מה זה עשה בעצם? זה... נתן חלום לאמריקאים, להגיד להם, אתם יכולים, יש לכם יכולות להשיג את כל העולם. ואני חושב שבזה הייתה בעצם הגדולה שלו, ולכן אנחנו זוכרים אותו באיזושהי רמה של נוסטלגיה, כי אנחנו יודעים היום שחלק גדול מהדימוי שנוצר לו, של, של... הוא נחשב למין בן אלים כזה, כאילו הוא מושלם, בחור צעיר, יפה תואר, משכיל, עשיר, הכל יש לו. ועמית ומשפחה, איש משפחה למופת וכל זה... <laughs> אני אומר, זה היה הדימוי, אני אומר, זה היה הדימוי שנוצר לו. אני עוד זוכר את, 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 את הלייב מגזין שהייתי מקבל, את, את, את גיליון הלייב עם התמונות שלו שהוא נמצא על שפת הים עם ג'קלין מחובקים ולאור השקיעה, זה כאילו, כאילו הכל אידיליה ואנחנו אחרי זה שמענו וראינו וש... וידענו מה, מה בדיוק הוא עשה. יודעים ו... שהוא היה איש רודף שמלות לא קטן. כך שנוצר איזשהו דיבוי די, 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 די בעייתי שלו, אבל שוב אני אומר, למה, למה, למה יש לנו עדיין את ההילה סביבו? ההילה סביבו נוצרה משום שהוא יצר חלום. מנהיג גדול יוצר חלום. ובזה, זאת הייתה הגדולה שלו, לא בדברים קטנים. עכשיו, אני רוצה לגעת בכמה נקודות שבאמת הן ככה גם מאורות תמיהה וגם, וגם יש להן אכיסה לימינו אלה. בכל התקופות האלה שמדברים על נושא של, של, של ארצות הברית ומשבר הטילים בקובה, מי שקורא את הנאום של, של קנדי, כשהוא מכריז על, על הטלת המצור הימי על קובה, אז רואה שהוא הוא, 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 הוא נאחז, הוא נאחז בדבר שהוא היום יכול לעורר איזה תמיהה. אני לא יודע כמה מכם יודעים אם אני אגיד דוקטרינת מונרו. הוא מזכיר את דוקטרינת מונרו. עכשיו, דוקטר, דוקטרינת מונרו היה, ג'יימס מונרו היה נשיא אמריקאי של, שהיה באמצע המאה ה-19, 1823, 18, והוא כתב איזושהי דוקטרינה. שבין השאר הוא אומר שארצות הברית לא תסבול התערבות של כוחות קולוניאליים ביבשת אמריקה. ושארצות הברית אין לה עניין, מי שאומר פה היבדלות, ארצות הברית לא תתערב בנעשה באירופה, והיא מצפה שאירופה לא, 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 תה, לא, לא תפעל בתוך יבשת אמריקה, מה שקוראים ספיר אוף אינפלויז. זאת אומרת, יבשת אמריקה היא אזור השפעה אמריקאי. עכשיו, זה סוג של קולוניאליזם. זה לא, זה לא קולוניאליזם אמיתי, כי זה לא שליטה בפועל, אבל כשהנשיא קנדי בא ואומר, אנחנו האמריקאים לא מוכנים שהרוסים יציבו טילים בקובה. אז אף אחד מאז לא שואל את השאלה, מה הזכות שלך בכלל לתבוע ממדינה ריבונית, למנוע ממנה לעשות מה שהיא רוצה בשטח שלה? מה פתאום ארצות הברית יכולה להגיד למדינה כמו קובה שהיא לא רוצה שתשים טילים? זו מדינה ריבונית, היא עושה מה שהיא רוצה, ואם יש, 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 יש משחקים של, של, של יחסי כוחות בעולם, אז יש גם שוויון. ארצות הברית היא מדינה ריבונית, אם ארצות הברית יכולה להציב טילים בפלורידה, למה קובה לא יכולה להציב טילים בקובה? למה? מה הקולוניאליזם הזה של, של, של האמריקאים? אני מאמין, שאני היום, כבר למעלה חמישים שנה מאותה תקופה, הנושא הזה לא עלה, עדיין כאילו מבינים, כאילו הציבור בא ואומר, לאמריקאים כן, יש זכות לתבוע שהקובנים יתנהגו כמו שהם רוצים, שהוונצואלים יתנהגו כמו שהם רוצים, שבארגנטיה יתנהגו כמו שהאמריקאים רוצים, זה סוג של התנשאות ועליונות ותחושה של בעלות, על דבר שלדעתי צריך לעורר את התהייה. באיזה זכות יש לאמריקאים את הזכות לתבוע מהקובנים להוציא את הטילים האלה מקובה, גם אם הם מאיימים על ארצות הברית. אחי, ארצות הברית לא מאיימת על מדינות אחרות? אז נוצר איזשהו דבר כאן, וחשוב מאוד לזכור את הדבר הזה, כי אנחנו נסחפים למהלך אמריקאי, כמו שנאמר פה, בצדק, שיכול היה להביא למלחמת עולם, והשאלה הבסיסית שלא נשאלת היא באיזה זכות יש לאמריקאים להגיע, להביא את העולם למצב של על סף מלחמה גרעינית? מה הצידוק המשפטי ומה הצידוק המוסרי לתביעה הזאת להוציא את הטילים מקובה? גמרנו את ימי בטיסטה. כשהיה, כשהיה בטיסטה, אז היה באמת קולוניאליזם אמריקאי בקובה. אבל עלה לא, משטר חדש שרוצה לשנות את פניה של קובה. אז אני אומר שוב, הנקודה הזאת היא דעתי נקודה שצריכה לעלות בדיונים אקדמיים. מה? וואו. Wow. אז אוקיי, okay, אז אני עכשיו אעשה את זה ממש במהירות. ממש נקודות ככה ב... הנושא הזה של הסדר, הסדר משבר הטילים, כמה פעמים משתמשים בזה כדי, אנשים מדברים על הנושא של ישראל ואיראן. אומרים אתם תראו, מה יכול לקרות, נגיד איראן, יהיה לה נשק גרעיני, מסתדרים, חיים, יש מאזן אימה, בלז אוף טרור וכולי וכולי. עכשיו שוכחים אנשים ש, שיש יש, יש, יש תרבות של, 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 של משא ומתן, יש תרבות של דיאולוג בשתי המעצמות, נכון שהן יריבות, אבל זה, זה לא דומה, לא דומה ליחסים בינינו לבין, לבין, לבין איראן לדעתי. אי אפשר, אי אפשר לחשוב שבין ישראל לבין איראן יכול להיווצר מאזן אימה כמו שנוצר בין ארצות הברית לבין ברית המועצות. אנשים לא יודעים, משבר הטילים בקובה היה נקודת מפנה ביחס של קנדי כלפי מדינת ישראל, נקודת מפנה גדולה מאוד. כי עד משבר הטילים בקובה, הנושא, הנושא של הפיתוח הגרעיני בישראל, מה שנקרא פרויקט דימונה, היה, האמריקאים ידעו על זה. אבל הם, הם לא, לא לחצו על הדפשה בצורה רצינית. ברגע שארצות הברית יצאה כמנצחת ממשבר הטילים בקובה, בקובה, על פי התפיסה שלה, על פי הדימוי שלה, באו יועצים של קנין ואמרו לו, תשמע, אתה מצליח לכופף את, את ברית המועצות כולה ואת הישראלים אתה לא מכופף? אתה יכול להעלות בדעתך שהישראלים מפתחים נשק גרעיני וארצות הברית לא מורידה עליהם את, את, את כל את דפשת הלחץ? כל הסיפור של, של המשבר עם ישראל, התפטרות בן גוריון, כולו התחיל מאוקטובר 1962 והלאה. נשק גרעיני, עוד דקה אחד, לא מבטא את הצורך בנשק קונבנציונלי. כי ארצות הברית לא יכלה להסתמך רק על יכולת גרעינית, מה שהיה לה יתרון, הייתה לה עובדה שהיא יכלה להטיל מצור ימי באמצעות כוח קונבנציונלי, ובתחום הזה היה לה גם עליונות על, על, פני, על פני ברית המועצות. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו כאן, וגם שוב בקצרה, זה השליטה של הדרג המדיני האמריקאי על הדרג הצבאי. שזה דעתי דבר למופת. אנחנו יודעים שהדרג הצבאי היה הרבה יותר אגרסיבי ורצה פעולות הרבה יותר קשות כלפי, כלפי ברית המועצות, והדרג הצבאי פעל על פי השיקול דעת שלו, ותחת ביקורת קשה מאוד של הדרג הצבאי. אצלנו, לצערי הרב, המצב הוא לא כזה. אצלנו הדרג הצבאי במידה רבה שולט במידה רבה בדרג המדיני. הוא לא שולט פורמלית, אבל הוא מכתיב לו הרבה מאוד מהלכים, ובהרבה מאוד מהמקרים הדרג הצבאי למעשה יוצר מציאויות כאלה, שבעצם לדרג המדיני אין הרבה יכולת של, של יכולת אימון גבוהה. אז מבחינה זאת, הלקח של בעצם מי שהתחיל מטרומן, של, של פיטורי הגנרל מקארתור, והנושא של משבר הטילים בקופה, אני חושב שיכול להיות לקח גם עבורנו. תודה רבה. <ערב> <ערב> <ערב>